אשר עשה ישראל האמורי. ויגר מואב מפני העם מאוד כי רב הוא, ויקץ מואב מפני בני ישראל. זקנים האמוריים, ראיתם את כל מה שעם ישראל עשה להם? מה שהם עשו לסיחון, מה שהם עשו לעוג, את זה הוא ראה. את זה שעם ישראל שולח לו לסיחון ואומר לו, נעברה בארציך, דרך המלך נלך, לא ניתן ימין ושמאל, אוכל בכסף תשבירני, מים בכסף תיתן לי ושתיתי, זה הוא לא ראה. כשעם ישראל בא בדרכי שלום, זה לא רואים. כמו שהיום עושה. מה הוא כן רואה? ויער ולך מנציפור את כל אשר עשה ישראל האמורי. מה שעם ישראל עשה לאמורי, זה הוא עשה, כן? זה כמו היום. כן. הזמן שלנו פה מצומצם. כל ההשלמות נשמע אחר כך. מה שכתוב, ויצא סיחון לקראתו, הרי זה סיחון יצא לי מלחנות. וישלח ישראל מלאכים אל סיחון מלך האמורי, עברה בארציך, ולא נתן סיחון את ישראל. ויצא לקראת ישראל למדבר, ויבוא יעצה, וילחם בישראל. ומה אתה רוצה? הבא דרכך, השכם להורגו, ויקראו ישראל לפי חרב. אין מה לעשות, מה, אנחנו עכשיו בחיבוק ידיים, והם ילחמו בנו? אז טוב. אבל מואב, עם המשקפיים שלו, בלק לציפור, אז הוא ראה את כל אשר עשה ישראל האמורי, ויאמר מואב את זקני מדיין, שמעו רבותיי, עתה ילחקו הקהל את כל סביבותינו, כלכך השור את ירק השדה. אז מהר, בואו נשלח מלאכים, נשלח לבלעם בן בעור, פטורה אשר על הנהר. מה זה פטורה? שואל כף החיים, למה צריך לכתוב? וישלח מלאכים אל בלעם בן בעור, פטורה אשר על הנהר, ארץ בלעם. תכתוב וישלח מלאכים אל בלעם בן בעור, לקרוא לו. הנה העם יצא ממצרים, כל מילה שנכתבה בתורה, נכתבה בדקדוק. מה הוא רצה לרמוז לו פה פטורה? אז אומר הכף החיים, הוא התכוון לרמוז לו, בלעם יגיד לבלק, של מה אתה מזעיק אותי? יש לך צבא, יש לך מלחם, יש לך שריון, טילים, טנקים, פתחים, לך תילחם איתם. אומר לו בלק לבלעם, תשמע, פטורה, פה תורה, פה יש תורה. וכל העם, כל זמן שהעם ישראל, הקול שלהם מצפצף בבתי כנסיות ובבתי מדרשות, אז אני לא יכול להילחם להם. אז מה אתה רוצה? אז אני מתמודד איתם, הם נלחמים איתי בנשק לא קונבנציונלי, זה משהו בפה, זה לא משהו שאני יכול להתמודד, אז אני צריך כנגד. הם באים בפה, אני צריך גם כן כנגד בפה. פה יש תורה. תראו שגם הרשעים העברים האלה הם ראו, שכשיש תורה, עם ישראל אי אפשר לנצח אותו. עמלק מתי הגיע לעם ישראל? ויבוא עמלק מתי וילחם עם ישראל ברפידים. כשרפו ידיהם מן התורה, כשלא היה רפיון ידיים מן התורה, אז הם לא יכלו להם. אי אפשר. עמלק, העמלקי, בפרשה הקודמת, אחרי שאהרון הכהן נפטר, כתוב, וישמע כנעני מלך ערד, יושב הנגב, כי בא ישראל דרך האתרים. וישמע הכנעני, כתוב שעם ישראל התפלל, ויאמר, אם נתון תיתן את העם הזה בידי. אם נתון תיתן את העם הזה בידי ואחרמתי את עריהם. למה? התחפש. זה העמלק. והם, הם התחפשו. למה הם התחפשו? כי הם הראו את הכוח שיש לעם ישראל בתפילה. אמרו, אם אנחנו נגיע ככה בלי שום תחפושת, אז עם ישראל יתפלל. כשעם ישראל יתפלל, השם עונה להם. ויזעקו אל השם בצר להם, וצעקתם יושיעם. ומצוקותיהם יושיעם, וצילם. הקדוש ברוך הוא עונה לעם ישראל, עונה לעם ישראל בעת שמעם אליו. תראו כמה גויים יודעים את הכוח של התפילה שיש לעם ישראל. אז צריכים לעשות תחפושת, שהם לא יוכלו להתפלל. זה היה הכוח, זה היה גם כן מה שבלק אומר לבלעם. הנה בוא, תתפלל אתה, אולי יוכל נקה בו והגרשנו מן הארץ. אומר לו בלעם, ויען בלעם ויאמר אל עבדי בלק, אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב, לא אוכל לעבור את פי השם אלוהי לעשות קטנה או גדולה. אני לא אוכל לעשות לא דבר קטן ולא דבר גדול. מה הוא התכוון לרמוז? לא אוכל לעבור את פי השם לעשות קטנה או גדולה. אומר רבי חיים אבולעפיה, כתוב, קטנה לא גדולה. כתוב, הגמרא במסכת ברכות אומרת ש... אל זועם בכל יום, ובלעם היה יודע דעת עליון. ככה
ככה התורה מעידה עליו. ויודע דעת העליון. זו גמרא שואלת, מה זה יודע דעת העליון? לא יודע מה קיים בתוכו. את הדעה של האתון שלו לא יודע, את השכת של החמור שלו לא יודע. יודע דעת העליון? אלא אומרת הגמרא, היה יודע מתי הקדוש ברוך הוא מקלל. הוא יודע את הרגע הזה. מתי כתוב, ואין זועם בכל יום. ואין זועם בכל יום. והזמן, הרגע הזה שהקדוש ברוך הוא זועם, אומרת הגמרא, רגע כממרא. כמה זמן לוקח להגיד את המילה הזאת רגע? רגע, מה זה לוקח להגיד? אפילו לא שנייה. שבריר שנייה הזה, זה הזמן שהקדוש ברוך הוא כועס. ובלעם היה יודע את הזמן הזה שהקדוש ברוך הוא כועס, והוא היה יכול לקלל את עם ישראל. ואם היה מקלל את עם ישראל, אז מה שהוא יגיד, יתקיים. אז שואלים אותו ספות שם, מה כבר בלעם יכול לקלל ברגע כזה קטן? אתה אומר שהרי זה סך הכל מילה אחת כזאת קטנה, עם שלוש אותיות. מה כבר אפשר להגיד? תירוץ אחד אומרים אותו ספות, הוא יכול להגיד, לעמוד ככה במקום גבוה, איפה שהוא יראה את עם ישראל, יצביע עליהם ויגיד כלם. שהקדוש ברוך הוא חס ושלום יחלה. יגיד כלם, ואז זה הזמן שהקדוש ברוך הוא כועס, אז זהו. זה התירוץ הראשון. התירוץ השני אומרים התוספות, כיוון שבאמת הוא יכול לקלל אפילו קללה גדולה. וכיוון שהוא מתחיל בזמן הזה שהקדוש ברוך הוא כועס, אז זהו, כבר יש לו צ'ק. בלי הגבלת סכום. אתה יכול להתחיל, אתה יכול לסיים, אפילו תסיים מחר בבוקר. אבל העיקר שתתחיל בזמן שהקדוש ברוך הוא כועס. אז זה מה שאומר כאן בלעם, אומר לו לבלק, אם לא אוכל לעבור את פי השם אלוקיי, לעשות קטנה או גדולה. אני לא יכול לעשות, לא קללה קטנה, כמו שהתוספות כתבו בתירוץ הראשון, ולא גדולה, כמו שכתבו בתירוץ השני. למה? מה שהשם יגיד, הדבר אשר עושים אלוקים מביא, אותו הדבר. טוב, מגיעים אליו, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אם לקרוא לך אנשים, קום לך איתם. ואף את הדבר אשר לדבר אליך, אותו תדבר. הגמרא אומרת במסכת מכות, בדרך שאדם רוצה ללך מוליכים אותו. מן התורה, מן הנביאים ומן הכתובים. איך שבן אדם רוצה ללכת, ככה מוליכים אותו. איך שתרצה. ומאיפה לומדים את זה? אומרת הגמרא, לומדים את זה מבלעם. בלעם רצה ללכת. הקדוש ברוך הוא יעץ לו, בהתחלה הבאה אליו, הוא יעץ לו לתורה. אל תלך. אל תלך. הוא קם בבוקר, אמר להם, מעין השם תיתי להלוך עמכם. לא, השם לא הסכים לי. אני, צדיק גדול, עושה רק מה שהשם מצווה. הקדוש ברוך הוא לא אמר לי ללכת, אני לא הולך. אבל הקדוש ברוך הוא ידע שהוא רוצה ללכת. כשבא עוד פעם, ויוסף עוד בלק שלו, השרים רבים ונכבדים האלה, אז בלעם אומר להם, לילו פה הלילה, והשיבותי אתכם דבר, נראה מה השם יגיד לי. מה? חתיכת טיפש וטופש. הקדוש ברוך הוא אמר לך כבר לא ללכת אתמול. מה אתה אומר? לינו פה הלילה, למה אתה חושב שהקדוש ברוך הוא ישנה את הדעה שלו? אלא מה? אתה רוצה ללכת. אתה רוצה ללכת, בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו. כן? גמרא אומרת במסכת סנהדרין, כל דבר ביש, כל לשון הרע שיש לך לדבר, שתמצא לדבר על בלעם ובלק, תדבר, בלי חשבון. תקלל אותם, כל מה שתמצא, תגיד עליהם רע, תלביש, זה נכון. זה נכון, זה, וכולו לא תראה, זה רק אפס קצר, יש עוד הרבה שאתה לא יודע. ככה הגמרא אומרת, במסכת סנהדרין, כל דבר רע שיש לנו לדרוש על הרשעות ועל השחיתות של בלעם, תדבר. תראו כמה האדם הזה היה מושחת. רצית ללכת, בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו. אומר המהרש"א שם במסכת מכות, מה זה בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים? מי מוליך אותו? אז אומר המהרש"א, כשאדם חושב משהו טוב, נברא מלאך טוב. והמלאך הזה עוזר לו לעשות את המחשבה הטובה. חשבת טוב, אבל עוד לא עשית. המלאך יעזור לך לקיים את מה שרצית. וכשאדם רוצה לעשות משהו רע, ככה, עם כל הרצון שלו, כמו שבלעם רצה ללכת לקלל, נברא מלאך. המלאך הזה הוא כלום, הוא שום דבר, הוא טוב. אבל הוא יעזור לו להוציא את המחשבה שלו לפועל, ומהמלאך הזה יצא רע. כי בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו, כבר זהו, מוליכים, יוליכו אותו. מי מוליך אותו? המלאכים הרעים האלו שהוא ברא, או המלאך הטוב הזה שהוא ברא, אם הוא חשב לעשות משהו טוב. זה בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. או טוב, או רע. בסוף הפרשה, ויקום בלעם, וילך, וישוב למקומו. וגם בלק הלך לדרכו. בלעם,
הגמרא אומרת, אחד מעשרה דברים, משנה, אחד מעשרה דברים שנבראו בבין השמשות, והיה גם שבת בין השמשות, פי האתון. איפה פי האתון הייתה? כאילו שהיו שם אותה בתהום. למה? אוי ואבוי אם כל הזמן היא הייתה נמצאת ליד בלעם, את הפה שלה, זה, הפה שלה היה ככה שם שמו, כמו של בלעם, שהיה ההפך מנקי, ככה גם כן הפה שלה היה. לכן היו שמים את ככה, תמנו אותו בפי התהום, בתהום, וכשהיה צריך אותו, אז באו, שמו לה את הפה הזה, כאילו הלבישו לה את הכוח הזה של הדיבור, ויאללה, נפתח השם את פי האתון. וגם כשהשם פתח את האתון, תראו מה זה, אתון של בלעם. אם היה אתון של אברהם אבינו, עוד הייתה מדברת משהו טוב. אתון של בלעם. כבר השם פתח לך את הפה. מה תגידי? תגידי, מה אתה הולך לקלל את עם ישראל? תלך, תחזור בתשובה. מה אתה עושה עבירות? מה היא אומרת לו? למה הלקית אותי? זה שלוש רגלים. תראה על מה. זה אתון. אתון שנמצאת ליד בלעם. תראו כמה הרשע משפיע על כוח, כמה הוא משרה כוח של טומאה על האתון. טוב, האדון הזה בלעם, אחרי שהוא שמע את הכל, כמה פעמים הוא מנסה לקלל את עם ישראל ולא הולך לו. אין, לא הולך. לא הולך. ויספוק את כפיו. הוא בלק, מתעצבן, לא יודע מה לעשות לו. ואתה ברח לך על מקומך. אמרתי, כבד לך בתך, והנה מנעך אלוקים וכבוד. תלך, לא רוצה לראות אותך. כן, והמושחתים האלה, תראו לאיפה הם הולכים. ויקום בלעם, וילך, וישוב למקום. וגם בלק, וגם הלך, הלך לדרכו. איפה חזר לארמון שלו, וזה חזר לאורווה שלו. תחזור משהו, תעשה תשובה על מה ש... על מה זה, תתגייר, לא יודע מה, תעשה משהו. שום דבר. האדם יכול לראות הרבה ניסים והרבה נפלאות, והרבה, כל מיני התרחשויות למיניהם. תפתח את העיניים, יותר נכון, אל תעצום את העיניים. תתעורר, הולך פה משהו. יש תכלית למה שבן אדם פה. לא, ויקום בלעם, וילך, וישוב למקומו. תן לי את המיטה שלי, תן לי את מה שאני רגיל, ימשיך לעשות את הקסמים שלו, וגם בלק זה הלך לדרכו. מיד, וישב ישראל בשיטים, ויחל העם לזנות אל בנות מואב. מה זה וישב ישראל בשיטים? זה דקדוק עצום. וישב ישראל, הרי אנחנו יודעים, בפרשת מסעי יש, ויסעו ויחנו, ויסעו ויחנו, ויסעו ויחנו. מה זה וישב ישראל בשיטים? היה צריך להגיד, ויחנו ישראל בשיטים. ויחנו, ואז השם ישמור, ויחל העם, נהיו חולין. מה זה וישב ישראל בשיטים? אומר המלבין. כשעם ישראל חנו, ויחנו זה לשון מחנה. אם תחנה עליי מחנה. כשבן אדם נמצא במחנה, הוא נמצא ערוך. הוא לא הולך ככה, אדיש, מה ש... השם יעזור. לא, הוא נמצא במחנה, ויחנו. זה במחנה. אם עם ישראל היה נמצא במצב של מחנה כשהם היו נמצאים בשיטים, הם לא היו חוטאים, לא היו מצליחים עליהם בנות מואב. הבעיה הייתה שוישב ישראל בשיטים. היו, ושב יעקב, ושקט ושענן ואין מחרים. וישב, יושב ככה, כמו יין ששקט על השמרים שלו. הכל בסדר, וישב ישראל, ויחל העם, השם ישמור. כאן מגיעים כל הקלקולים. המסילת ישרים כותב, ובזה נסיים, המסילת ישרים כותב והנה שמו הקדוש ברוך הוא לאדם במקום שרבים בו המרחיקים אותו ממנו יתברך. ומה זה? זה התאוות החומריות. כל העולם שמסביבנו הוא מנגד את הקרבה לקדוש ברוך הוא. כל מה ש... בן אדם רק לא צריך להוציא את הראש מהחלון. כל מה שיש לבן אדם פה בעולם הזה זה דבר... זה הפך מההתקרבות לקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא רוצה שהאדם יהיה בן חיל, שיהיה חייל, וינצח את המלחמה. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מבן אדם. תהיה חייל, לא יהיה ככה. אני יושב, יש הבדל בין חייל שהוא פקיד באיזה משרד, והוא צריך רק לעשות רשימות או טלפונים, או אני יודע מה, איך קוראים לזה, ג'ובניק, לבין חייל שהוא נמצא שם ערוך, הוא מחתר איזה בית שם בחברון, וכל איזה רעש קטן ישר חייל על ההדק, יש הבדל. וזה היום זה, הוא מביא עלינו את כל האלה שלא, שנהיה, לא נשב ככה. זה נמצא דרוך, וזה נמצא, נשק עליו, זה לא מעניין אותו. בן אדם, ואמרנו כמה פעמים בשם הרבי מקוצק, שהוא אמר לתלמידים שלו, בן אדם צריך לדעת שהיצר הרע, היצר הרע דומה כמו איזה שודד עם סכין עומד לו ליד הגרון, וכל רגע הוא רוצה לרצוח אותו.
אז אחד התלמידים אמר לרב, אבל אני לא מרגיש ככה. אז הוא אמר לו, כי הוא כבר חתך לך את הראש. אבל בשביל זה אתה לא מרגיש. ככה בן אדם צריך להרגיש את יצר הרע שלו. וישב ישראל בשיטים, אם אחר כך הם מרגישים וישב, אז באמת השם ישמור. בן אדם מדרדר. אבל אם בן אדם יודע, תשמע, אני יש לי מלחמה. גם אם אני לא מרגיש, תשמע, יצר רע הוא לא... הוא אף פעם לא הולך לישון. יצר רע עוזב את הבן אדם האחרון בבית הקברות. הוא עוד מפחד שאולי פתאום הבן אדם דפוק שמה ואז יפתחו עוד הפעם, יחפרו ויציאו אותו. אז רק אחרי שכבר האחרון המלווים עזב שמה את האזור, גם אם הבן אדם יתעורר ויתפוק ואף אחד לא ישמע אותו, אז הוא עוזב את המקום, הוא אומר, טוב, יאללה. סיימתי תפקיד, עולה למעלה, מחפש את הפציינט הבא. אבל לפני כן הוא לא עוזב את המקום, מה זיבולה בטרייקה? זה יצר הרע. אנחנו חיילים, כולם חיילים. חיילים מצווה השם. חיילים לעשות את מה שהשם רוצה. יצר הרע רוצה לחטוף מאיתנו. רוצה לחטוף מאיתנו תפילות, רוצה לחטוף מאיתנו את הלימודים שלנו, רוצה לחטוף עוד מצווה. הוא רוצה לחטוף. וכשבן אדם רוצה לעשות מצווה, אתה צריך לדעת. או אתה או הוא, אתה פשוט מתגושש פה עם מישהו. אתה נלחם פה עם מישהו. לפעמים אנחנו מרגישים את זה, אתה מרגיש. קשה לי, אני צריך לתת פה איזה פליק למישהו. תראה עכשיו אני רוצה ללכת לעשות את זה. יש פעמים שפחות מרגישים. אבל צריך לדעת שזה כסדר. כסדר יש מלחמות. והאדם צריך להתגבר, צריך להיות בן חי ולנצח את המלחמה, ואז נזכה בעזרת השם להידבק בעבודת השם, נזכה ונחיה ונראה שטובה ברכה לחיי העולם הבא. ואדוני לעולם אמן ואמן.